שימה טובה לכל עם ישראל. אנחנו נמצאים 20 שעות לפני כניסת יום הכיפורים. היום הגדול ביותר בשנה, שעליו אמרו חז"ל, כי גדול יום השם ונורא מאוד, מי יכילנו? היום הגדול, מי יכול להכיל את שגב קדושת היום, יום הכיפורים? היום שעליו דרשו חז"ל, פסוק בתהילים, ימים יוצרו ולא אחד בהם. לקדוש ברוך הוא יתברך שמו, ישנם 365 ימים בשנה, אבל לא. לקדוש ברוך הוא יש יום אחד, יום הכיפורים, וחז"ל מביאים שזה נאמר בפסוק בתחילת ספר בראשית, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, יום אחד זהו יום הכיפורים. ידועה הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח, גמרא במסכת יבמות דף מ"ט, שכאשר מנשה המלך, לפני שהוא הרג את הסבא שלו, הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא שאל אותו כמה שאלות. אחת השאלות שהוא שאל אותו, איך יכול להיות שהנביא אומר בדבר השם, דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב? משמע שיש זמנים שהוא קרוב ויש זמנים שהוא לא קרוב. והקדוש ברוך הוא אומר בתורה, מי כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו, הקדוש ברוך הוא תמיד קרוב. אז אם הקדוש ברוך הוא תמיד קרוב, אז איך אתה אומר דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב? והתשובה שמביאים רבותינו, אחת התשובות, שהקרבה המיוחדת שישנה היא דווקא בימים האלה שבין ראש השנה ליום הכיפורים. והרמב״ם בהלכות תשובה, פרק ב' הלכה ז', פוסק הרמב״ם, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, בעשרת הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים היא יפה ביותר ומתקבלת היא מיד, שנאמר דרשו השם בהימצאו קראו בהיותו קרוב. ומסיים הרמב״ם, במה דברים אמורים ביחיד, אבל ציבור, כל זמן שעושים תשובה וצועקים בלב שלם הם נענים, שנאמר מי כהשם אלוקינו בכל קוראינו אליו. בספר בת עין בפרשת האזינו כותב המחבר שיחיד בעשרת ימי תשובה דינו כציבור. יחיד, אדם יחיד שמתפלל בעשרת ימי תשובה דינו כציבור, ואצל ציבור נאמר שאין שום דבר שמעכב את התשובה, ואפילו אמר אחטא ואשוב, בציבור מועילה תשובה. כך מביא הספר בת עין, דבר נפלא. אנחנו נמצאים 20 שעות לפני יום הכיפורים, והייתי רוצה לעמוד, לפני שניגש לנושא המרכזי, לעמוד על הרגש מאוד מעניין. ישנו מנהג שנוהגים אותו במקהלות האשכנזים מחר בערב בכניסת יום הכיפורים, והמנהג הזה גם נמצא אצל בני עדות המזרח, אבל בצורה קצת שונה. כל אחד יגיד, אצלנו זה ככה, אצלנו זה ככה, זה המון מנהגים, ולכן כל אחד כפי שהוא נוהג, ואין לנו מקום להסביר כל אחד המנהג שלו, אני פשוט אומר מנהג שנוהגים בני עדות אשכנז, וגם לא כולם. כשהחזן ניגש לאמירת כל נדרי, מכבד הגבאי שתיים מנכבדי העדה, להחזיק ספר תורה, ושניהם עומדים משני צידיו של החזן. אצל בני עדות המזרח, אני חושב שקוראים לזה סמוכים או משהו כזה, סומכים? סומכים. טוב, עומדים שניים משני צידי החזן, והסיבה שעומדים שם שניים זה בגלל שזה סדר תפילה בשעת סכנה. המקור לזה מופיע בפרקי דרבי אליעזר, בשעה שמשה רבינו במלחמת עמלק ישב על אבן, ומשני צידיו תמכו בידיו מזה אחד ומזה אחד, אהרון וחור משני הצדדים,
וממילא אומר לנו פרקי דרבי אליעזר, זה סדר התפילה בשעת סכנה. כשנמצאים בשעת סכנה, סדר התפילה היא שעומד החזן ושניים משני צידיו. למי שזוכר, דיברנו כבר בעבר על הגמרא במסכת בבא מציע. הגמרא מספרת שרבינו הקדוש שאל את אליהו הנביא למה הוא לא בא לשיעור אתמול. אמר לו, אתמול היה ראש חודש, בראש חודש אני לא יכול לבוא כי הקדוש ברוך הוא שולח אותי למערת המכפלה כדי להאיר את האבות הקדושים מקבריהם. שאל אותו, אז למה אתה לא מאיר את שלושתם ביחד ומגיע לשיעור? למה אתה מאיר את אברהם לבד ואת יצחק לבד ויעקב, וככה זה נמשך יום שלם? תאיר אותם ביחד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא מרשה לי להאיר אותם ביחד. למה? כי אם אני אאיר אותם ביחד הם יכולים להביא את המשיח, ועדיין לא הגיע הזמן. שאל אותו רבינו הקדוש, האם יש בדור הזה שלושה שניגשים לעמוד ביחד יכולים להביא את המשיח? אמר לו, כן, רבי חייא ובניו. שאמר את זה רבינו הקדוש בציקלונו, ואמר, יבוא יום, אני אשתמש בזה. סתם לשלוח אותם לעמוד, במתכונת כזאת של אבא ושתי בנים, צריכה להיות סיבה. אבל יום אחד היה צירת גשמים, וירדו לפני התיבה, ושלח את החזן ושם משני צידיו את רבי חייא ובניו. אומרת הגמרא, כיוון שאמרו, משיב הרוח נשיב זיקה. באותו רגע שאמרו משיב הרוח, הרוח התחילה לנשב. כיוון שאמרו מוריד הגשם, התחיל לרדת גשם. כיוון שהגיעו ונאמן אתה לחיות מתים, רגש אלמה, העולם התחיל לזוז, העצמות התחילו לזוז, המצבות התחילו לזוז, הכל מתחיל להתפרק. שאל הקדוש ברוך הוא בפמליה של מעלה, מי אמר את זה, מי גילה את הסוד הזה, שרבי חייא ובניו יש להם כוח להביא לתחיית המתים? אמרו לקדוש ברוך הוא, אליהו הנביא אמר את זה לרבינו הקדוש. שלח מיד לקדוש ברוך הוא מלאך ובלבל את המחשבה שלהם, כדי שלא יכוונו ביחד. בלבל שם את המחשבה, והיות והסיט להם את המחשבה, הם כבר לא כיוונו ביחד, והתהליך הפסיק. למדנו מכאן שבשעת צרה שלח את רבי חייא ושתי בניו, יורדים לפני התיבה. אז כך נוהגים בתפילת כל נדרי, ניגש החזן, ושניים משני צידיו מחזיקים שניהם שני ספרי תורה, אם יש, אם יש בבית הכנסת, אם אין, אז אין אפשרות להחזיק שניים. בכל אופן, אם יש שני ספרי תורה, שניים מחזיקים את ספר התורה משני הצדדים. כשגומרים את הפסוקים של ונסלח לכל הדד בני ישראל, וגומרים שהחיינו, ישנו מנהג שמקורו במטה אפרים, ובהרחבה מופיע בקיצור שולחן ארוך. השניים האלה שמחזיקים את ספר התורה, לוקחים את התורה וסובבים איתה בבית הכנסת. סובבים בבית הכנסת. זאת אומרת, לא מסתובבים מסביב לעצמם, הם הולכים עד סוף בית המדרש. עם בית המדרש 400 ספסלים, הולכים עד שמה, הולכים, וכל אחד ניגש לספר התורה, נותן נשיקה, מחבק ומנשק את ספר התורה, ואם יש לו בקשת סליחה, מבקש סליחה. זה מעמד רבוי הוד. אנשים, אתה רואה, מתייבחים, בוכים, דברים נוראים, מאוד מרגש הקטע הזה. אנשים ניגשים לספר התורה, אתה רואה צעירים, מבוגרים, ילדים, כולם ניגשים, מחבקים את ספר התורה לבקשת סליחה, כמו שכתוב במטה אפרים, כמו שכתוב בקיצור שולחן ערוך, עוד יותר ביתר רחבה. תמיד שאלתי את עצמי, מה פשר דבר? אני אומר, מה פשר דבר? כי למשל אצל בני עדות המזרח, שמים על התיבה, כמדומני, שבעה ספרים, והחזן אומר את שלו, כל נדרי, וגומר את זה, מחזירים את זה לתיבה. אף אחד לא מסתובב עם ספר התורה. זה מנהג של אשכנזים. מישהו אמר לי שבקהילות של החלבים כך מסתובבים עם ספר התורה, אבל אני לא יודע. אני רק אומר מה אני שומע, לא מעבר לזה. אבל המנהג, מה? אוקיי. בכל אופן, המנהג הזה מקורו במטה אפרים, והולכים הספר הזה, כך כותב הקיצור שולחן ארוך, מסתובבים הספר התורה, סביב סביב. כן, מי עושה? אתה לבד או כל הבית כנסת?
לא כולם, אוקיי. בכל אופן, אז יש, מצאנו מישהו שגם עושה את זה. טוב. מה שנוגע אלינו, תמיד שאלתי את עצמי שאלה. ולא מצאתי מישהו שמאיר את זה. לא במטה אפרים, לא ראיתי באלף למטה, אף אחד. מה פתאום לוקחים את ספר התורה אל האנשים? פגעו בספר התורה? אתה צריך להתפייס עם ספר התורה? למה לוקחים את ספר התורה עד סוף בית הכנסת? שים את ספר התורה בהיכל, וכל אחד ייגש לספר התורה, יחבק את ספר התורה, ינשק אותו, ויבקש מחילה. לא, שני אנשים מחזיקים את ספר התורה, הולכים אחד אחרי השני, בין השורות, עוברים שם בין האנשים, וכל אחד ניגש, מחבק את ספר התורה, מבקש מחילה. מה פשר דבר? מה מונח בזה? השבוע ראיתי בספר ששואל את השאלה הזאת, הספר נקרא הלקח והליבוב. זה שם הספר, מאמרי יום הכיפורים, הוא שואל את השאלה הזאת. ברוך השם שמע, ראיתי פעם ראשונה שמישהו מאיר הערה נכונה על הדבר הזה, חשבתי שיש לזה איזשהו מקור. הוא עונה תשובה נהדרת, והתשובה הנהדרת אני רוצה בעזרת השם לפתוח איתה את הנושא של יום הכיפורים. האדמור מבלז, המהריד מבלז, דרש על פסוק שקראנו בשבת האחרונה, בשבת תשובה, אומר הנביא הושע בפרק י' אני כברוש רענן. הקדוש ברוך הוא משווה את עצמו לברוש, ממשיל את עצמו לברוש. אומר שם רש"י, אני לא נכפף להיות אוחז ידו בי כברוש רענן הנכפף לארץ, שאדם אוחז בענפיו, כלומר, אהיה מצוי לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני זמין, אני כברוש רענן, כמו שהברוש, כשהוא צעיר, הוא מכופף את הענפים שלו למטה, כך הקדוש ברוך הוא מכופף את עצמו אלינו. זה הפשט אני כברוש רענן. הקדוש ברוך הוא מכופף את עצמו לעינינו. זה ההפטרה של שבת תשובה. זאת אומרת, זה ההכנה לקראת יום הכיפורים. אמר האדמור מבלז, המהריד מבלז, פירוש הדבר שבימים האלו, עשרת ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא מכפיף את עצמו אלינו, יורד אלינו, זה הימים האלה. הירידה הזאת מתחילה מראש השנה, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב, ומתי? בין כסה לעשור, ואחר מראש השנה הוא יורד לאט לאט, עד שמגיע יום הכיפורים. וביום הכיפורים הוא איתנו 25 שעות. מכניסת יום הכיפורים, משעה 6 מחר ועד שעה 7 בסיום יום הכיפורים, שנאמר 7 פעמים השם או אלוקים, נלווה את השכינה, כמו שאומר הארי הקדוש, כל אמירת השם או אלוקים מלווה את השכינה רקיע אחד, ונסיים בתקיעת שופר, שעל פי הארי הקדוש, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא רחמים. זה חוזר בחזרה על, על הכיסא שלו. מה? אנחנו נשים בלילה, מה אנחנו בלילה? שהולכים לישון? מי הולך לישון? מתי אתה הולך לישון? אתה הולך לישון ב-12, יש כאלה שכבר קמים ב-12. יש הרבה, יש אנשים שנאורים כל הלילה. ביום כיפור נאורים כל הלילה. מי שלא חזן, מי שלא נושא תפקיד ציבורי, יש עניין טוב להיות נאורים בלילה. מי שיכול להחזיק מעמד, כך כתוב בהלכה, מי שלא יכול להחזיק מעמד הולך לישון, והרבה אנשים נאורים בלילה, כך כתוב. אפילו נשארים בבית הכנסת כל הלילה, לא הולכים הביתה בכלל. הרב שמשון רפאל הירש מביא על זה פסוק שקראנו בשבת שעברה. כנשר יאיר קינו על גוזליו ירחף. הנשר הזה, אומר רש"י, הוא עוף מאוד מרחם על הגוזלים שלו, ולכן הוא לא יורד בבת אחת אל הקן, אלא עובר מענף לענף, משוחה לשוחה, מקשקש בכנפיו, כדי שהגוזלים שלו יתעוררו. הוא מזיז את הכנפיים לאט לאט, כדי שהגוזלים יתעוררו. אותו דבר מביא רש"י פסוק אחר, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי, שוב פעם נמשל הקדוש ברוך הוא לנשר, ואשא אתכם על כנפי נשרים, אומר שם רש"י, הנשר הזה הוא רחמני על גוזליו. למה? כי כל העופות כשמעבירים את הגוזלים שלהם ממקום למקום, הם לוקחים את הגוזלים ברגליים שלהם ומעבירים אותם. הנשר הוא היחידי ששם את הגוזלים על הכתפיים. למה? אף על פי שמבחינת נוחות הרבה יותר נוח לשאת אותם ברגליים. למה הוא זורק אותם למעלה?
אומרים חז"ל, כך מביא רש"י, למה שאר העופות שמים את הגוזלים שלהם ברגליים? כי הם פוחדים, אם ישימו אותם למעלה, הנשר יבוא מלמעלה, יטרוף את הגוזלים. הנשר לא מפחד מאף אחד, הוא יודע שאף אחד לא יעוף למעלה ממנו, אז הוא לוקח אותם על הכתפיים. אבל אומר רש"י, אף על פי שמבחינת נוחות, יותר נוח לו לקחת את הגוזלים ברגליים. למה הוא לא תופס אותם ברגליים? כי הוא פוחד שמא יעברו שם ציידים ויראו חיצים. אומר, מוטב ייכנס החץ בי ולא בבניי. זה ההנהגה של הנשר. מוטב שייכנס החץ בי ולא בגוזלים שלי. אף על פי שזה רעיון לא מובן לחלוטין. למה? כי באותו רגע שייכנס החץ בו, אז לא רק שהוא ימות, גם הגוזלים ימותו. מה הרווחת? אתה נוחת, ברגע שחס חץ, אתה נוחת, שניכם מתים, מתרסקים. אבל אומר רש"י, התכונה של הנשר, מהפחדים שלו, באינסטינקט של הנשר, הוא אומר, תשמע, אני את הגוזלים שלי, את ההמשך שלי אני חייב להציל. ולכן, הוא מוכן אפילו להרוג את עצמו, רק להציל את הגוזלים שלו. זה תכונת הנשר. אם ככה, הנמשל הוא הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא נשר. למה הקדוש ברוך הוא נקרא נשר? והעשה אתכם על כנפי נשרים. הוא נקרא נשר. והקדוש ברוך הוא, כשעם ישראל יצא ממצרים, העמיד עמוד ענן, והמצרים היו זורקים אבנים ובליסטראות, היו זורקים על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא שם שם עמוד, כדי שיקלטו את כל הבליסטראות שזרקו המצרים. אז המידה של עם ישראל, המידה של הקדוש ברוך הוא, שהוא נוהג כנשר, וזה המידה, כנשר יאיר קינו, על גוזליו ירחף, הקדוש ברוך הוא גם מגן עליהם, ועשה אתכם על כנפי נשרים, אומר רבי שמשון רפאל הירש, הקדוש ברוך הוא מגיע כמו הנשר אל הקן, עובר מענף לענף, משוחה לשוחה, כדי להעיר אותנו. למה? כי אם הקדוש ברוך הוא היה יורד עלינו בבת אחת ביום הכיפורים, לא היינו יכולים לעשות את זה. לא היינו, כי גדול יום השם ונורא מאוד. מה עושה הקדוש ברוך הוא? יורד לאט לאט. יורד לאט לאט, החל מראש חודש אלול תוקעים בשופר, היתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו, אומר הרמב״ם, אף על פי ששופר גזירת הכתוב, רמז יש בו, אורי ישנים משנתכם, ורדמים הקיצו מתרדמתכם, אז זה מאיר את הגוזלים, מאיר אותם. מי הגוזלים? כנסת ישראל. אחרי זה מגיע סליחות, אחרי זה מגיע שבוע לפני ראש שנה, גם האשכנזים מצטרפים לבקשת סליחות. ראש השנה, וככה כל יום אבינו מלכנו, היום יום חמישי אמרנו בבוקר, לפנות בוקר, אמרנו השם השם, י"ג מידות של רחמים המיוחדים לסליחות של חטא בחודש תשרי, היום הגדול שתמכתי את עדותיי ב-13 תיבות ובשערי דמעות כי לא נשלבות, הפיוט הגדול והנורא של 13 מידות, מחר ערב יום הכיפורים, ואחרי זה מגיע יום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא כבר נוחת למטה. לנחיתה הזאת למטה יש משמעות. מה המשמעות של הנחיתה למטה? א' כל, זה שהקדוש ברוך הוא פה, זה משפיע על כל העולם. מה זאת אומרת על כל העולם? זה שאתה רואה בתי כנסת מלאים עד אפס מקום ביום כיפור, אף על פי ששבת חמורה יותר מיום כיפור, אתה נכנס לבית הכנסת, בשבת רגילה יש שם 50 איש, ביום כיפור אין מקום להכניס מסמר. נכנסים אנשים על החלונות, לא משנה, הם לא נשארים גם במוצב, אבל נמצאים בכל נדרי, נמצאים בנעילה, באים להזכור, מה זה, מה קרה, מה התשובה? שהקדוש ברוך הוא למטה, הנשמה כולה מרגישה, הנשמה מרגישה, אתה רואה אנשים שכל השנה לא בוכים בבית הכנסת, אבל באים, מה ההרגשה הזאת שהם באים? הם באים כיוון שהנשמה מרגישה שהקדוש ברוך הוא פה, אתה לא חש את זה, אבל הנשמה מרגישה. פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר בפסוק שהביא הנביא, אומר הקדוש ברוך הוא, אני כבראש רענן, אני כופף את עצמי אליך, אומר רש"י. הקדוש ברוך הוא מכופף את עצמו לכנסת ישראל, במה? הוא יורד אלינו כדי להתפייס איתנו. זה העמידה של יום הכיפורים. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אומר הספר הלקח והליבור. בא מטה אפרים, המקור של זה במטה אפרים, בטור יש גם רמז לזה. אומר הקיצור שולחן ערוך, קח את ספר התורה ותלך עם ספר התורה עד סוף בית הכנסת, שכל אחד ואחד ייגש לספר התורה, ינשק אותו, יחבק אותו. מה פתאום? על מה ולמה? לקחת ספר תורה אל האנשים, ללכת עם זה עד סוף בית הכנסת? מה המטרה? פגעת בתורה? תלך בבקשה לאחד, תפתח את האחד, תיתן נשיקה לספר תורה. ממתי לוקחים ספר תורה וסובבים איתו עד סוף בית הכנסת? אומר הספר הלקח והליבוב, תראה כמה הדבר יפה.
אתה יודע מה זה בא לומר לנו? דבר אחד, כמו שהקדוש ברוך הוא יורד אלינו ביום כיפור כדי להתפייס איתנו ויורד למטה, הקדוש ברוך הוא כדי להמחיש עד כמה הוא קרוב אלינו, אומר תוציא ספר תורה ותלך אתה אל האנשים. כמו שהקדוש ברוך הוא, אף על פי שאנחנו פגענו בו, אנחנו עשינו עבירות, אנחנו פגענו בתורה, אנחנו פגענו בתורה, אנחנו צריכים לבוא אל ההיכל ולבקש מחילה מספר התורה. אם כזה שפגענו בקדוש ברוך הוא, הוא לא קורא לנו למעלה, הוא בא אלינו למטה להתפייס איתנו. זה שהוא בא איתנו להתפייס, כמו שאומרים האשכנזים בתפילת נעילה, אתה נותן יד לפושעים, הקדוש ברוך הוא מושיט לך יד, הוא מושיט יד, אתה נותן יד לפושעים. כל האלו, מה אתה אומר? אני לדודי ודודי לי, אתה ראשון, פיתחו לי פתח כחודו של מחט ואני אפתח לכם פתח שהגלות וקרונות יכולים להיכנס. מגיע יום כיפור, הקדוש ברוך הוא אומר בוא נתפייס, מושיט לך יד, עד כדי כך שהוא בא עד אליך כדי להתפייס איתך. הוא מגיע אליך, יורד כאן לעולם הזה, המהות הזאת, המהלך הזה שמובילים ספר תורה אל האנשים עצמם בבחינת אורייתא וקודש בריך הוא חד, ואתה מסתובב עם ספר התורה, אתה בא להגיד לבן אדם, אל תגיד שאין לי תקווה. תדע לך, תשב אנוש עד דקה ותומר, שובו בני אדם, הקדוש ברוך הוא קורא לך, בוא, הגעת עד דקה, הגעת עד מה שנקרא דכדוכו של נפש, ירדת עד שאול תחתית, אל תגיד אין סיכוי. הנה, הקדוש ברוך הוא בא אליך, הקדוש ברוך הוא רוצה להתפייס איתך ומגיע עד אליך. הזכרנו כבר בעבר, אני רק רוצה לרענן את הזיכרון שלנו. למי שזוכר, הזכרנו כבר בעבר את המעשה שהגמרא מביאה עם רב בגמרא במסכת יומא. רב, אומרת הגמרא, היה לו עסק עם קצב אחד. היה לו עסק עם קצב. קצב אחד פגע ברב. נו, מתי זה קרה? אם בחודש שבט או בחודש אדר, לא ידוע. קצבים ורבנים הפעם לא הסתדרו. למה? בגלל שאתה שוחט בהמה, והרב אומר שהבהמה פסולה, אז הקצב חושב שזה, הרב יש לו אינטרס לפסול לו בהמות. הוא אומר, מה הרב פוסל את הבהמה? מה זה בהמה של אמא שלי? אני אומר לך, מה השולחן ערוך אומר, מה אתה רוצה? נו, כנראה שרב פסל לו איזה בהמה, והקצב יצא מגדרו, ודיבר דיבורים שאסור להשמיע. הגיע ערב יום כיפור, והקצב לא בא להתפלל לבית הכנסת, מנחה. כנראה שלא היה שם איצקוביץ' או בית הכנסת הגדול, שיש שם מניינים כל דקה. כנראה שיש מניין אחד מרכזי, שעה 1:30, שעה 2 בצהריים, מנחה, והקצב לא בא. הקצב לא בא, מה עשה רב? אמר, אני אלך אליו. נגמר מנחה ב3, רב יוצא מבית הכנסת, הולך להצליז. תארו לעצמכם, קצב בשעה 3, יום כיפור נכנס ב6, הוא עדיין בהצליז. נו, בן פורת יוסף, תארו לעצמכם איזה מר ברבש היצור הזה. בקיצור, אבל אנחנו לא דנים אותו, למה? כמו שפעם לא היה מקררים. לא היה מצב לשמור בשר. מה שנשאר בשר, אתה צריך לבשל, אתה צריך לעשן את זה באותו יום אחרת, מחר זה לפח, אתה שם גיגית גדולה, שם שמה חווייץ' ועושה מזה מרק בקר תימני במפורט יוסף. אלה יודעים לעשות בקר טוב, אז אחרי אתה שם אותו על האש, אש קטנה, ומבשל אותו כל יום כיפור, מגיע אחרי סוכות, אתה מוכר לכולם בשר מבושל שהתבשל על האש 3 ימים, ואתה מוכר לסוכות בשר מבושל. רב נכנס, מגיע לתוך האטליז, מגיע לשם, הולך לאטליז, בדרך פוגש אותו רבונה, תלמיד שלו. שואל רבונה את רב, להיכה כאז ילמר, כבודו, 3 אחרי צהריים, לאיפה אתה הולך? הבית שלך בצד השני, לאיפה אתה הולך? שעה 3, גם המקווה שם, לאיפה אתה צועד? אומר לו רב, לפיוס אל אפלני, אני הולך להתפייס עם הקצב. וואה. אומר רבונה לחברים, זה ייגמר לא טוב. זה ייגמר לא טוב. רבונה הכיר את הקצב הזה, וידע שמחילה, הוא לא יודע, מי שמתעסק עם בהמות, לא ככה יודע לבקש מחילה. כיוון שהוא נמצא כל היום עם בהמות, בקיצור, ידע שזה לא ייגמר טוב, הלך אל הקצב, מגיע לחנות של הקצב, נעמד בפתח, במקום שהקצב ייפול לפני רגליו, ויגיד לו, סליחה הרב, אני מסתכל סליחה על מה שפגעתי בך, הרב יסלח לי, ייפול על הרצפה, ינשק את הרגליים של רב, ויגיד לו, כבוד הרב, תן לי ברכה, בבקשה תזכיר אותי ביום כיפור, קוראים לי ויקטור בן שרה, תתפלל עליי. במקום זה, הוא מסתכל על רב שנעמד לו בפתח של החנות, מה הוא אומר לו? זיל! לך מפה! לת לי מילתה בעדך, תסתלק מפה, איך אומרים היום, בירשון לא יפה. לעוף מהגניים שלי, לך מפה. טוב, רב הלך, כל מה שאומר לך בעל הבית,
עשה, נו, הלך. הלך הביתה, אומרת הגמרא, בינתיים עובד הקצב, לסדר את הבשר שנשאר לו. לקח גרזן, אומרת הגמרא, כדי לבקוע את הראש של הבהמה, נתן מכה עם הגרזן, חתיכה אחת מהראש, נכנסה לו בראש, וכבר הפך זיכרונו לברכה. נו, כולם יודעים, היורצייט של הקצב, ערב יום כיפור, כולם יודעים, זה לא כל כך נפקא מינה, כי בין כל לא אומרים תחנון ביום הזה. טוב, בקיצור, היורצייט שלו, ערב כיפור, כולם יודעים, תת בחודש תשרי, זה היורצייט של הקצב. נו, בראבו. עד כאן דברי הגמרא. נו, רב הונא צדק, הוא ידע זה ייגמר לא טוב. רבותיי, שאלה מאוד פשוטה. לקצב מגיע עונש מוות על מה שהוא פגע ברב. על פגיעה ברב יש עונש מוות? מה זה אולי? אולי שמדיני שמיים כרכבו. מה זאת אומרת? מדיני שמיים כרכבו. הרב, יש שולחן ערוך, יש שם כתוב מה עונשים על כל דבר. עונש מוות אין על ביזוי רב. מדיני שמיים כרכבו. הרב, יש הלכות. יש הלכות לכל דבר. אז אדם מחלל שבת, יש לו סקילה, נכון? אחד שמתגלח בתר, יש לו גזר דין מוות? אולי מהשמיים ככה קבעו. יש הלכות. עבר אדם על מצוות תעשה, יש ככה. לא תעשה, יש ככה. יש עבירות קרת, יש עבירות סקילה, יש הרג, יש חנק, כל דבר. אין מהשמיים קבעו, זה לא זה עושה בגורל. יש הלכות. אתה פוגע ברב, אם זה לא מורה הלכה בפני רבו, מה? שלא תיחווה. קיצתן, הקיצת שרב, בכל דבריהם, כגח על אש. אמת ויציב. ולכן מה כתוב שם? מה שמה? כן, תיזהר מהקפידה שלהם. בהחלט, אבל בינתיים רב לא עקץ אותו. רב בא וביקש להתפייס איתו, הוא לא התפייס, הוא לא אמר לו, אתה תשלם על זה מחיר. השאלה שלי שאלת היא, על מה מקיבל עונש מוות? אין עונש מוות, כתוב שאתה צריך להיזהר בפגיעה, כתוב מורה הלכה בפני רבו, מה כתוב בגמרא? חייב מיטה, מורה הלכה בפני רבו, חייב מיטה, זה כתוב פורש, חייב מיטה בידי שמיים, זה כתוב. מה? הלבנת פנים? כתוב שמי שמלבין פנים, כתוב שמוטב שיפיל עצמו לכבשן האש ולא ילבין פני חברו. אבל לא בטוח שהלבנת פנים זה ביורק בבלי עבור. יש שיטה אחת כזאת, ראיתי שסובר ככה. יש שיטה אחת שסוברת שהלבנת פנים יש יארג ובלי עבור. שיטה אחת. אבל טוב, אינני יודע, אולי זה היה בארבע עיניים, לא היה הלבנת פנים. אולי היה בארבע עיניים. טוב, רבותיי, על מה מגיע עונש מוות? כך שואל רבי צלב בכוכבי אור, אומר רבי צלב, אם הקצב, הרב לא היה מגיע לקצב, הקדוש ברוך הוא היה מחכה, היה מעניש אותו, אבל יש זמן. הקדוש ברוך הוא מאריך אף, יש שנה, שנתיים, חמש, הוא לא חייב לגמור את זה על הרגע. אם אתה רואה שהוא חטף באותו יום, אתה יודע למה? בגלל שרב בא אליו. אני בא עד אליך, מושיט לך יד, אומר בוא נתפייס. ואתה אומר לי, לך מפה, על המקום הקדוש ברוך הוא תבע מחיר. שואל הספר כוכבי אור, מה פתאום רב הלך אל הקצב? מי פגע במי? הקצב פגע בו, לא בא לבקש לחייה, הבעיה שלו. למה רב הלך אל הקצב? אומר הכוכבי אור, כי רב למד מהקדוש ברוך הוא. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא הולך אליך, הוא יורד אליך. אם הוא יורד אליך בבא, כמו שנאמר בדברי רבותינו. אומר הקדוש ברוך הוא, אני, אומר הקדוש ברוך הוא, אני כברוש רענן, אני כנשר יאיר כינו על גוזליו ירחף, אם אני יורד עד למטה, להיות איתך, אז גם אתה, אוי ואבוי למי שלא מקבל את היד המושטת. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה נותן יד לפושעים, אני מושיט לך יד, אני מרשה להוציא את ספר התורה מההיכל, ולהביא אותו אליך, למה? כדי שתבין עד כמה הנושא הזה של הפיוס שהקדוש ברוך הוא רוצה להתפייס איתנו, עד כמה הוא גדול. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה להתחיל לעסוק בענייני יום הכיפורים על רעיון שהתחלנו איתו, למי שזוכר, בערב ראש השנה שנת תשע"ח, ואנחנו רוצים היום בעזרת השם להמשיך מאותו קו, למי שזוכר, אמרנו שנמשיך עם הרעיון הזה גם בעזרת השם ביום כיפור, במבט של יום כיפור. בפרשת ניצבים היא פרשת התשובה. אומרת התורה כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלתי ממך ולא רחוקיי לא בשמיים
היא לאמור, מי יעלה לנו השמיימה ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשנה, ולא מעבר לים היא לאמור, מי יעבור לנו מעבר הים ויקחיה לנו וישמיענו אותה ונעשנה. כי קרוב אליך הדבר מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. על מה הפסוק מדבר? על מה הוא מדבר? אומרת הגמרא, עירובין דף נ"ה, אומרת הגמרא, אתה יודע על מה זה מדבר? על התורה. התורה היא לא בשמיים, התורה היא לא בבר ים, בפיך ובלבבך לעשותו. דעה נוספת אומרת הגמרא, התורה לא תימצא את מי שמקביה את עצמו כשמיים, והתורה לא תימצא אצל מי שמרחיב את עצמו כים. פירוש דבר שהפסוק הזה מדבר על התורה. גמרא נוספת, אומרת הגמרא במסכת בבא מציע, בביקור שבין רבי אליעזר לחכמים על תנורו של הכנאי, אמר להם רבי אליעזר, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח. אמרו לו, אין מביאים ראיה. אם הלכה כמותי, חרוב יוכיח. אין מביאים ראיה מן החרוב. אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. אין מביאים ראיה מכותלי בית המדרש. אמר, אם הלכה כמותי, מן השמיים יוכיחו. יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? מה אמרו לחכמים? מה אמרו? לא בשמיים היא. מאז שנתת את התורה לנו, אין דבר כזה בשמיים לא פוסקים. יוצא שהפסוק הזה לא בשמיים היא. על מה מדבר? על התורה. בא הרמב"ן, לא אומר ייתכן, כתוב בגמרא שזה תורה, וייתכן שהכוונה ודרך אפשר אולי. ישר אומר הרמב"ן, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום מדבר על דבר אחד. על מה? תשובה. ואותו דבר רבנו עובדיה ספורנו, לא בשמיים, לא בעבר לים, בפיך בלבבך לעשותו, חרטה וידוי קבלה לעתיד. רבותיי, הפלא הוא, איך יכול להיות דבר כזה, שחז"ל הקדושים יגידו שזה הולך על התורה, והרמב"ן יבוא ויגיד לא על תשובה, לא שהוא אומר ודרך פירוש נוסף ואולי, לא, חז"ל אומרים תורה ובא הרמב"ן אומר תשובה, הוא ורבנו עובדיה ספורנו הולכים בקו הזה. שאלת הספר מעדני שמואל, לגאון רב שמואל טרוביץ, היה רב בראשון לציון, יש לו ספר נקרא מעדני שמואל. רבותיי, בא העמק דבר הנציב ואומר על שניהם הכתוב מדבר, גם תורה וגם תשובה. גם תורה וגם תשובה, זה הולך כי המצווה הזאת, גם תורה וגם תשובה. שואל המעדני שמואל, איך יכול להיות שתיהם ביחד? איך יכול להיות שתיהם ביחד, גם תורה וגם תשובה? איך זה מסתדר? כך שואל גם ספר ירח למועדים על ענייני ראש השנה. אנחנו בעזרת השם רוצים להנות על התשובה הזאת, רק נלך לעוד כמה שאלות. בספר שנקרא שפע חיים, זה מאמרים של כבוד קדושת האדמור מקלויזנבורג, זכר צדיק לברכה, יצא עכשיו ספר עם ליקוט מאמרים שלו על י' ג' מידות של רחמים ועשרת ימי תשובה. ספר אב כרך כמה מאות עמודים. שם במאמר זין שואל אדמור מקלויזנבורג שאלה מאוד מעניינת. למה פותחים כל הזמן את ההיכל בשעת אמירת הפיוטים? פותחים ההיכל, סוגרים ההיכל, פותחים ההיכל, סוגרים ההיכל. מה זה? מה מונח בזה? שאלה נוספת הוא שואל. שבת תשובה שעבר עלינו ועל כל ישראל לטובה, רבנים נוהגים לדבר שבת תשובה, שבת תשובה. בשלמה לפני פסח יש הלכות, אתה צריך ללמד הלכות של מה? של פסח. דורשים 30 יום קודם החג, דורשים בהלכות החג. אז עומדים רבנים, אומרים רבותיי, כך וכך מכשירים את השיש, כך מכשירים את זה, זה חד פעמי, זה לקחת ככה, צריך הכשר, זה לא צריך הכשר, מים כדאי להשתמש מזה, באים נותנים הלכות. שואל האדמו"ר מקלויזנבורג, מה העניין לאסוף אנשים שבת תשובה ולדבר? על מה מדברים? ראיתם את המודעות שיש כאן בבני ברק? על מה רבנים דיברו? על מה דיברו? הלכות תשובה, ראית אחד שמדבר על הלכות תשובה? סוכה! דלת מינים צריך אגד, לולב עם נקב, סוכה בלובוד. אתה נמצא ערב כיפור, מה הכנסת לי פה עכשיו הלכות סוכה? אחד ראיתי נתן דרשה על תרנגול חדש, יש לזה, ברוקולי, אני לא יודע איך קוראים לזה. תרנגול חדש. הברוקולי קוראים לזה. אה? פרקלך? קיצור, תרנגול. חשבתי, אתן דרשה, תרנגול לכפרות, ברוקולי, מותר, אסור, בסדר גמור, כשר, הבנתי. לא, קשרו את התרנגול החדש. ברוך השם, אמרתי. זה ממש לדעת אם אפשר לאכול את זה בערב יום כיפר, בסעודה של כל האוכל בתשיעי. נו, רבותיי, מה זה הדבר הזה? שואל האדמו"ר מקלויזנבורג. דבר נוסף הוא שואל, הוא אומר, רב שמלכה מניקלסבורג,
כך הוא מביא, רב שמלקי מניקלשבורג, היה מגיע לתת דרשת שבת תשובה, כשהוא בא לתת דרשת שבת תשובה, הוא אמר לבלבטים, הנושא הוא זה וזה, עכשיו תשאלו שאלות. נו, בלבטים, כמה היה שם בבית כנסת שלו? 200-300 בלבטים. רבותיי, תשאלו שאלות. נו, נתן לכל אחד זכות הדיבור, הוא אומר הרב מקלויזנבורג, שאלו שם בלבטים, כנראה רק אלה שיודעים לשאול, אלה שלא יודעים לשאול לא שאלו, זה לא ככה. אלה שיודעים לשאול, שאלו אותו 110 שאלות. 110 שאלות. גמר את השאלות, אמר עכשיו אני אגיד לכם תירוץ אחד, שיתרץ לכולם את כל השאלות. איזה הברקה. כל ה-110 שאלות השחיל את כולם בתירוץ אחד. שאל הרב מקלויזנבורג, מה העניין? מה העניין בזה? מילא תגיד, אתה נותן דרשה שבת תשובה לעניין חולה, איך אוכל, מה אוכל, שיעורים, אתה מבין, מותר, רחמנא ליצלן חולה, מותר לשים לו זונדה, זה נקרא אכילה, לא נקרא אכילה, מותר לתת לו עירוי, עירוי זה נקרא שהוא מתענה, או שהוא לא נקרא שהוא מתענה, מה מותר, אחד ששיעורים, מותר לתת לו עלייה, אסור לתת לו עלייה, הלכות של יום כיפור, אתה נותן עבודת בית המקדש, עבודת שני הסעירים ביום הכיפורים, עבודת כהן גדול ביום הכיפורים. תן דרשה, שבת תשובה, תתכונן בעזרת השם. לא, מדבר על סוכה, זה על ברוקולי, על התרנגולת, וזה מדבר על כפרות. מה? דבר על משהו שנוגע ליום כיפורים. לא, כל אחד בוחר איזה נושא. בומבסטי. תשמע, זה ככה, דבר חדש. יופי, עושים מזה חגיגה. מה, מה טעם בדבר? כך שואל האדמו"ר מקלויזנבורג, שאלה יפהפייה. אני בעזרת השם רוצים ללכת לשאלה נוספת. בכל יום, פעמיים ביום, אנחנו מבקשים, 3 פעמים ביום, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בתפילת העמידה, בברכה החמישית, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. רבותיי, שמתם לב לברכה הזאת, אתם אמרתם את זה הערב. אין שום ברכה בכל תפילת העמידה שכתוב שהקדוש ברוך הוא רוצה משהו. שום דבר הוא לא רוצה. בכל 19 ברכות, שום דבר הוא לא רוצה, דבר אחד הוא רוצה. תשובה. זהו, תשובה. הרוצה בתשובה. שום דבר אחר הוא לא רוצה חוץ מתשובה. זה מה שכתוב כאן. כמה מילים יש בברכה הזאת? 10. מה 10? 10 מילים. 10 מילים? 15. השיבנו, השיבנו, כמה? השיבנו, אבינו, לתורתך, וקרבנו, מלכנו, לעבודתך, וחזירנו, בתשובה שלמה, לפניך. ברוך אתה, השם. למה, אתה עוצר פה? אתה עובר לשכלנו? למה ברוך? בטח אם ברוך אתה, מה? ברוך אתה, השם, רוצה בתשובה, אז כמה יש? 15, יופי. למה 15? מה? למה 15? מה יש? יודקה. נו, אפשר להגיד 26, יהיה יודקה ובקה. למה 15? לא אני שואל. מה? לא, בוא נראה טור, סימן קופטת וב. טור, אדוננו הטור מרבותינו הראשונים. ויש בברכה הזו תתוו תיבות. כנגד תתוו תיבות שבפסוק. יעזוב רשע דרכו. וישאב אין מחשבותיו, וישוב אל השם וירחמהו, ולאלוקינו כי הרבה לסלוח. ישעיהו פרק כ"ה. נו, יעזוב דרשה דרכו, אז זה יש לך רוצה בתשובה. טוב, דבר נוסף הוא כותב, וגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. אתה יודע למה יש שם 15 מילים? כי התשובה מגיעה עד כיסא הכבוד. נו, אז למה צריך 15 מילים עד כיסא הכבוד? הלו? למה יש 15 מילים עד כיסא הכבוד? יש 15 מילים. השם השם י"ג מידות. אומר הטור, כי מכאן מהארץ ועד השמיים יש 15 פעמים 500. למה? כי כל רקיע כמה זה? 500. ובין רקיע לרקיע? 500. אז כמה רקיעים יש? 7. כמה בין הרקיעים? 6. אז כמה זה ביחד? 13. מן הארץ ועד הרקיע? 14. מהרקיע העליון ועד כיסא הכבוד? 15. 15 רקיעים ואווירים מן הארץ ועד הרקיע.
לכן כתבו אנשי כנסת הגדולה 15 תיבות בהשיבנו. לומר לך שגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. לכן כתוב הברכה של התשובה, כדי שתדע שהתשובה מגיעה עד כיסא הכבוד. אומר לנו, אומר הבח שם במקום, אומר הבח, יש פיוט שאומרים אותו בנוסח אשכנז, חתם סופר, אומרים אותו ביום כראש השנה, במוסף של ראש השנה, לא יודע ביום א' או ביום ב', כף רגל 500, 15 ישרה לכיסא. מה כתוב כאן? אומרים את זה בקדושה. כותב על זה הבח, ועטוב אצל המלאכים, ורגליהם רגל ישרה. מה זה רגליהם רגל ישרה? אומר הבח, תיקח את היוד והה' שתחילת ישרה, כמה זה יוד והה'? 15. תיקח שין וריש באמצע, ישרה, כמה זה שין וריש? 500. אז 15 פעמים 500 יש עד שאתה מגיע למעלה, לכן רגליהם רגל ישרה. טוב, אז עכשיו אנחנו יודעים למה יש לנו מחר 15 תיבות בהשיבנו על הבוקר. תתפללו פעם ראשונה, תתחילו לספור, תראו שהגדולה תשובה מגעת עד כיסא הכבוד. כותב הטור, אתה כבר הולך הביתה? בעזרת השם, עד סליחות אנחנו גומרים בעזרת השם. 12 וחצי אנחנו גומרים כל התשובות. אתה לא הולך הביתה בלי שום שאלה. רבותיי, ברכת השיבה ושרקת, ברכת התשובה מתחילה בהי, שאר אתה מתחיל, השיבנו אבינו לתורתך, ומסתיימת בהי. פותחת בהי ומסיימת בהי. למה? כותב הטור, כנגד 10 ימי תשובה שמזומנים לבעלי תשובה. כותב הטור, אתה יודע למה הברכה הזאת מתחילה בהי ומסיימת בהי? תשובה, 10 ימי תשובה, זה היום. טוב, רבותיי, אני רוצה לשאול, למה השיבנו אבינו לתורתך? מה השיבנו אבינו? אתה מדבר על ברכת התשובה. מה השיבנו אבינו לתורתך? מה צריך להיות כתוב? השיבנו אבינו אליך, אליך. שאתה פוגע, אתה לא שומר שבת, פגעת בתורה? ממי פגעת? בקדוש ברוך הוא שציווה לשמור שבת. הקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוקיך, עבדת עבודה זרה. אתה עברת על התורה? עברת על הקדוש ברוך הוא. השיבנו אבינו אליך. איך אתה אומר? השיבנו השם אליך ונשובה. פה אתה לא אומר השיבנו השם אליך, השיבנו אבינו לתורתך. רבותיי, למה זה נקרא בשם אבא? השיבנו אבינו לתורתך. למה לא אחרי זה מה אתה אומר? השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו. אז למה אתה לא אומר בהתחלה? השיבנו מלכנו לתורה, לתורתך? לא. לתורה זה אבא. וקרבנו מלכנו לעבודתך. שואל הטור, מה זה? כותב הטור, והסיבה שמזכירים אבא בברכת התשובה, משום שהאב חייב ללמד את בנו תורה. האבא חייב, הגמרא מסכת קידושין אומרת הגמרא, שלושה דברים חייב האב ללמד את בנו. מה הוא חייב ללמד אותו? מלאכה, לשחות, ומה עוד? מלאכה זה אומנות, אותו דבר. נו? שחייה. שחייה. אתה ראו פעם אחת, ראו בן אדם אחד בירושלים, אוסף כסף לידו הבן שלו, שאלו אותו מה זה, הוא אומר, חייב אדם ללמד בנו אומנות. הוא אומר, זה אני עובד, שיעבוד גם כן בזה. נו, אחרי יומיים ראו את שניהם, פותחים את שני הידיים, שאלו מה זה, אומר, אנחנו פתחנו סניפים, ברוך השם. עבד, הרחיבו את הפעילות. רבותיי, חייב אדם ללמד את בנו תורה, ויותר חייב אדם ללמד בנו תורה, לכן כתוב, השיבנו אבינו לתורתך, זה הכוח של תורה. עד כאן דבריו של הטור. ובסלח לנו, מה הוא אומר? אותו דבר. סלח לנו, אבינו כי חטאנו. למה? כותב הטור, משומך דכתיב וישוב אל השם וירחמיו, וללוקנו כי הרבה לסלוח, על כן אנחנו מזכירים גם בבקשת הסליחה את רחמי האב, כדכתיב רחמינו כרחם אב על בנים. טוב, עד כאן דברי הטור. אם ככה בסייעתא דשמיא, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. למה ברכת התשובה מחוברת לתורה? השיבנו אבינו לתורתך. למה התורה לשם חוזרים? כדי לענות על השאלה הזאת, נעמוד בעזרת השם על עוד שאלה אחת. או שניים.
אנחנו בעזרת השם, החל ממחר בבוקר, אין כבר וידוי בתפילת שחרית. אין נפילת אפיים בתפילת שחרית, אין וידוי. ערב חג, בבוקר בסליחות, עוד אומרים, יש כאלה שכבר הגיעו בבוקר אצלהם, כבר אחרי התפילה זה בשבע, ויש כאלה שאומרים את הסליחות רק ב-11. אז הם עוד אומרים וידויים ב-11, כי הם הולכים רק להתפלל ב-11. מדברים על בני אדם קונבנציונליים, שקודם כל אומרים סליחות בבוקר, מוקדם, ואחרי זה תפילת שחרית. יופי, בבוקר עוד יש נפילת אפיים, מגיעים לשחרית כבר אין ערב חג. אנחנו בעזרת השם נאמר ביום כיפור, עם ערב יום כיפור, נאמר 11 פעמים, אשמנו בגדנו. למה 11 פעמים? 5 בלחש, 5 בחזרה, ואחד במנחה, אומרים פעם נוספת, והסיבה שאומרים את זה במנחה, כדי שיתוודא לפני סעודה מפסקת, שמא חס וחלילה יחנק. רבותיי, איך עובד אשמנו בגדנו? לפי סדר א' ב', נכון? אשמנו, בגדנו, גזלנו, דברנו דופי. למה זה לפי סדר א' ב'? אז למה 18 זה לא לפי א' ב'? כי ה-18 לא חשוב. מה זה קשור דבר חשוב? בעצם דבר חשוב. מה? או, אז אם אתה אומר שהתורה כתובה, אני מבין. אבל השאלה, למה בחטאים אתה דופק לפי סדר א' ב'? טוב, דבר ראשון אני רוצה לומר. רוב הציבור, מה? כן, אז מה, ואם אתה מתחיל מדל לקוף, זה לא מההתחלה, מה? בעברית זה תמיד ככה, גם אם תתחיל מדל זה אותו דבר. השאלה, למה זה מוסס על א' ב'? רבותיי, דבר ראשון אני רוצה לומר, רוב האנשים בכלל לא יודעים מה הם אומרים. תשאל בן אדם, תגיד מה זה הבינו. מישהו פה יודע, הוא הולך לדפוק מחר 11 פעמים הבינו. מה זה הבינו? הבינו מה, אתה לא יודע מה זה הבינו? היום בנורא, הבינו. יופי, יש מילים שאתה יכול להגיד, מה זה אשמנו, אתה יודע? מה זה אשמנו? אשמנו, זה אשמנו, קורבן אשם, משפחה שלו. מה אתה אומר? אתה יודע מה, אשמנו. הוא דופק על החזה, למה בתף יש 3? תאבנו, טעינו, תיאטנו. למה, מה קרה? מה, נשאר להם דיו, התפיסו עוד 2? לא הספיקו לשים ברקס? מה זה? מה אתה אומר? אתה הולך עכשיו להגיד את זה 11 פעמים. הולך לדפוק על החזה. אתה יודע על מה אתה דופק על החזה? אתם יודעים למה אנחנו לא יודעים? כי לאף אחד לא עולה כסף לדפוק על החזה. אם כל אחד היה דופק על החזה, על כל פעם שאתה אומר, אשמנו, לא הרבה, 10 שקל. אתה אומר שאתה לא בסדר, אשמנו, 10 שקל. זאת אומרת, גמרת דפיקה על החזה, זה 240 שקל. 240 כפול 11 פעמים, אתה יודע כמה זה? 2,600. 2,000? אמרנו יש 24, אבל 11, נו, 2,400 ועוד 240, 2,640. בראבו. אתה מוצא כיפור, מוציא צ'ק, או אפשר עם אמצעות קהילות, עם ויזה. 2,400 שקל. 2,600 שקל. אם זה היה עולה כסף, כל אחד היה בודק. אומר, זה לא שלי בכלל. לא שלי. זה לא חטאתי, אני אף פעם, אני מבקש להוריד את זה. אתה מוריד אחד, הרווחת 110 שקל. אתה רץ לסופר בשביל 4.5 שקל, יותר זול אקונומיקה. הרווחת 110 שקל, אם אתה מוריד זדנו. זדנו, זה חמותי בכלל. אני אין שום דבר עם זדנו. שום דבר, תוריד את זה. תוריד, לא בקטע בכלל, לא שלי. חמאסנו בחיים שלי. לא הייתי חבר בחמאס, אין לי שום דבר מהם. לא שלי. כבר הורדתי 2, יש לי 220 שקל. למה אנחנו דופקים? בשביל מה? מה אכפת לך? לא עולה כסף. אם היה 30, היה 30. כותב הבן איש חי, ויאמר השם, סלחתי כדבריך. מה סלחתי כדבריך? כמו שאתה מבקש ככה, אני סולח. אתה לא יודע על מה אתה מבקש, אני לא יודע על מה אני סולח. לא דבר. סלחתי כדבריך. מה אתה דופק? אתה יודע מה אתה דופק? מה הפך לצפון? יאללה אומר, תערבה פוק, איך אומר? שיכנס יותר עמוק. אמר אחד האדמו"רים, ראה אחד, דופק חזק על החזה. אומר, אל תדפוק, הוא לא בבית. אל תדפוק. דופק כל הזמן. מה אתה דופק? אתה יודע מה אתה דופק? נו, עשיתי חסד.
התפסתי פה ביורים על אשמנו, בגדנו, גזלנו ועל חטא. ביורים, שכל אחד ידע על מה הולך להתוודות מחר. הולך להגיד 11 בידועים. על מה הוא מתוודא? שאתה אומר אשמנו, על מה אתה מתוודא? תבין, כשאתה מתוודא, אתה לא יודע על מה אתה מתוודא, לא השגת כפרה. תם תורי המילים בלי להגיד. אז התפסתי פה מספר נקרא מאמר מרדכי, כמדומני זה שם הספר. קיבלתי רשות להעתיק משם את הבידועים, והתפסתי. אז היה לי הדפסות של בני עדות אשכנז, ברוך השם נגמר לי, נשאר לי רק בידועים של בני עדות המזרח. זה קצת שונה, באשמנו בגדנו זה אותו דבר, אבל בעל חטא זה קצת שונה, העבירות של בני עדות המזרח מעבירות בני עדות אשכנז. התפסתי פה אחרי השיעור משרצי כך, וזיכוי הרבים, דבר ראשון שמישהו יתחיל להבין מה הוא אומר מחר. יוצא קלח הזה, הוא לא יודע מה, דבר ראשון. טוב, נחזור לשאלה. מה? יפלו השיניים? קרוב לכל השנה, כן, אבל כל השנה אין לך זמן. כל השנה אין לך זמן לזה, אבל עכשיו יש לך יום כיפור, יום שלם אתה מתוודא, יום שלם. אחרי שתגיד את זה 11 פעמים, יש סיכוי שכבר תזכור מה זה. מה? כן, יכול להיות שתחזור בתשובה שלמה, אבל אם קודש אתה חוזר בתשובה שלמה, אתה אומר, אחרי סוכות אתה חוזר להגיד, אשם לא בגדנו. טוב. מה, מה? אתה צודק 100%, אבל אם אדם לא יודע על מה הוא מתוודא, אז מה אומר, אתה בא לרב, הוא עושה לך תרת נדרים, הוא אומר על מה, על הדעת, על הראש של הרב. מה שהרב רוצה יעשה, תסגור את התיק הזה, לא מעניין אותי מה אתה אומר. הכל בסדר, תוריד לי את זה מהראש, זה לא עובד ככה. אתה מתוודא, נכון? והתוודאו את חטאתם, אתה אומר סליחה, על מה סליחה, אבל לא יודע, מה שאתה רוצה, כך תעשה עם זה משהו. אמרתי סליחה, העיקר אמרתי סליחה, זה לא עובד ככה. אתה צריך לדעת על מה אתה מתוודא. אכלת תולעים, אכלת זה, אתה אומר, גנבתי, אכלתי בלי ברכה, אתה צריך לדעת על מה אתה מתוודא. אם אתה לא יודע על מה אתה מתוודא, על מה אתה אומר סליחה? תבוא למי שעושה ברחוב, תגיד לו סליחה, אומר, למה, מה קרה? אומר, לא משנה, על דעת החכמים, כך. ארוז. אין למה כזה, צריך לדעת על מה אתה מבקש סליחה. טוב, רבותיי, אז הבאתי את זה פה, מי שרוצה אחרי התפילה, אחרי השיעור, יוכל לקחת בסייעת הנשמיים. אנחנו רוצים לדעת למה הבידוי מסודר לפי סדר א' ב'? זו שאלה נוספת שאנחנו רוצים בעזרת השם להבין. שאלה נוספת, אנחנו רוצים בסייעתא דשמיא לעמוד עליה. רבותיי, הרמב״ם כותב הרמב״ם, שישנם 24 דברים שמעכבים את התשובה. 24 דברים מעכבים את התשובה. בין הדברים שמעכבים את התשובה, אומר הרמב״ם, ארבעה מהם אבון גדול, והעושה אחד מהם, אין הקדוש ברוך הוא מספק בידו לעשות תשובה לפי גודל חטאו. אף על פי שרבנו יונה כותב שלכל אבון תימצא סליחה, אבל כותב הרמב״ם ישנם 24 דברים שמעכבים את התשובה. זאת אומרת, זה לא דבר קל, זה פרוצדורה, זה סיפור ארוך. ארבע מתוכם אבון גדול, אומר הרמב״ם, והקדוש ברוך הוא לא מספק בידו לעשות תשובה. אחד הדברים שכותב הרמב״ם, המחטיא את הרבים, ובכלל אבון זה המעכב את הרבים מלעשות מצווה. שמעתם? אדם מחטיא את הרבים, רחמנא ליצלן, ובכלל זה אבון המעכב את הרבים מלעשות מצווה. אתם מכירים מישהו שהוא מחטיא את הרבים? יפה מאוד. איפה זה כתוב? לא, איפה כתוב שהוא מחטיא את הרבים? פרק ה', מסכת אבות. אומרת המשנה, ירובעם בן נבט מחטיא את הרבים. כל מי שמדבר בתפילה, אבל הוא לא כתוב במשנה. כתוב אצלנו. כן, אבל המשנה מציינת אחד, יש אחד שהוא סמל למחטיא את הרבים. מי זה? ירובעם בן נבט. טוב, אם היה כל מי שמדבר בתפילה, אתה צריך ספר זיכרונות. ירובעם בן נבט. טוב, למה אני מביא את זה? כי בספר שנקרא דביר הקודש, הוא שואל שאלה מאוד יפה. הגמרא במסכת סנהדרין בדף קב דורשת פסוק, אחר הדבר הזה לא שב ירובעם מדרכו הרע. שואלת הגמרא, מה זה אחר הדבר הזה? איזה דבר, מה קרה? אומר רב אבא, אחר שתפסו הקדוש ברוך הוא לירובעם בן נבט בבגדו, אמר לו חזור בך,
ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אומר הקדוש ברוך הוא לירובעם בן נבט, חזור בך, תפס אותו בבגד שלו, חזור בך, ואני, אתה ובן ישי נטייל בגן עדן. שואל אותו ירובעם בן נבט, מי בראש? אמר לו בן ישי בראש, יחי לא באימה. רבותיי, מי המחטיא את הרבים הכי גדול, אומרת המשנה? ירובעם בן נבט. אומר הרמב"ם, מי שמחטיא את הרבים, לא מספקים בידו לעשות תשובה. למי הקדוש ברוך הוא פונה ואומר לו, חזור בך? אז איך הרמב״ם אומר שארבעה אין להם צ'אנס לחזור בתשובה, והקדוש ברוך הוא אומר הרמב״ם, אין הקדוש ברוך הוא מספק בידו לעשות תשובה? מי זה? אומר הרמב״ם, מחטי אסורבים. המשנה בעובד פרקי אומרת, מחטי אסורבים, מי זה? ירובעם בן נבט. והקדוש ברוך הוא בא לירובעם בן נבט, תופס אותו בבגד, ירובעם, חזור בך, אני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. מה אתה פונה אליי? חויתי ומחתי סרבים, מה אתה פונה אליו בכלל? שואל הספר דביר הקודש, שאלה מאוד יפה. טוב, רבותיי, אנחנו רוצים ללכת לסגור את כל הקצוות בסייעתא דשמיא, ולהבין את כל הנושא הזה של תשובה במבט חדש, והמבט הזה ייתן לנו תמונה, מה זה חזרה בתשובה, מה פירוש הדבר, השיבנו אבינו לתורתך, למה? כי המצווה הזאת כוללת גם תורה וגם תשובה. למה סדר התשובה של אשמנו בגדנו הולך כפי סדר א' ב'? מה זה התשובה הזאת של ירובעם בן נבט? רבותיי, בואו נראה דבר נפלא. רבי חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים בשער ד' מדבר בהרחבה גדולה שעיקר עבודת התשובה זה כשבן אדם חוזר לתורה. זה תשובה. אני חוזר בתשובה. מה זה אתה חוזר בתשובה? חוזר בתשובה. מה זה חוזר בתשובה? אני חוזר בתשובה. מה זה? פירוש הדבר, אתה חוזר אל התורה הקדושה שהיא צוותה לא לעשות את המעשים האלה. אומר רבי חיים מוולוז'ין, דע לך שתשובה לא תיתכן לאדם שלא דבוק בתורה. אין דבר כזה. אדם שלא מחובר לתורה, אין תשובה. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר, בראתי יצר הרע, בראתי תורת אבנים. אם יש לך חבילות של עבירות, למה יש לך חבילות של עבירות? למה? אתה יודע למה? בגלל שאתה לא לומד תורה. כי אם היית עוסק בתורה, פגע בך מנובל זה, מה תעשה? תלמד תורה. אם תלמד תורה, מנובל יעזוב אותך. הקדוש ברוך הוא אומר, בראתי יצר הרע, הוא מחטיא אותך, אבל נתתי קפסולה. אם אתה רואה שיש לך חבילות של עבירות, אתה מגיע עכשיו יום כיפור, אתה יושב עם עצמך, אתה עובר על מה שכתוב, כאמר, זה כן, זה כן, זה כן, זה כן, זה כן, זה כן, הכל שלי. איך זה קורה? כי אתה לא לומד תורה. או שאתה לא יודע את ההלכה. אם אתה לא לומד הלכות שבת, אומר המשנה ברורה, ואתה לא יודע הלכות שבת על בוריים, אין מצב שיעבור עליך שבת אחת בלי חילול שבת. אין מצב. אין מצב, כך מביא המשנה ברורה בפתח הלכות שבת בשם עיירות דבש. למה אתה חוטא? כי אתה לא יודע את ההלכות. אם היית יודע את ההלכות לא היית חוטא. פירוש הדבר שכדי לחזור בתשובה, מה זה לחזור בתשובה? זה לחזור לתורה, זה נקרא לחזור בתשובה. כן. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא ביותר. כאשר התורה אומרת לנו, כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום, לא נפלאתי ממך, לא בשמיים, אומרת הגמרא, על מה הכתוב מדבר? על מה זה מדבר? על תורה. אומר הרמב"ן, לא, על מה זה מדבר? על תשובה. שואל המאזני שמואל, מה? תחליט, תשובה או תורה? מה המענה לשאלה הזאת? התשובה היא, שניהם ביחד, כמו שאומר, עמק דבר. איך שניהם ביחד? כי הפסוק הזה מדבר על תשובה. כי המצווה הזאת אשר אנוכי מצווך היום לא נפלאתי ולא בשמיים מדבר על תשובה. אומר הרמב"ן, כי כל הפסוקים קודם מדברים על תשובה. ומה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, הכל מדבר על תשובה. ושרת עד השם אלוקיך. באה התורה ואומרת לנו בעירובין, על מה הפסוק מדבר? על תורה. עשנו תחליט, זה תורה? זה תורה או זה תשובה? מה התשובה? זה תשובה, אבל אין תשובה בלי תורה. כי השיבנו אבינו זה לתורתך.
אם השיבנו אבינו לתורתך, למדנו שזה היסוד הגדול של תשובה. מה קראנו בשבת תשובה? כבר שכחנו לפני שבוע. שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך. קחו עמכם דברים ושובו אל השם. מה זה דברים? קחו עמכם דברים. איזה דברים? אומר הספרי, פרשת תאזינו. קחו עמכם דברים ושובו, אין דברים אלא דברי תורה שנאמר. את הדברים האלה דיבר השם אל כל קהלכם. אז מה זה שובו? קחו עמכם דברים ושובו. מה תיקח? איזה דברים? תורה. אדם לוקח תורה, זה נקרא תשובה. פירוש הדבר, אתה רואה שחטאת בחילול שבת? אתה רואה שיש בה מניין האבונות שם, אומר נכון, חטאתי בזה. איך זה קורה? כי לא למדת הלכות שבת. אבל ברוך השם, יש ספרים טובים. יש הלכות שבת, יש ילקוט יוסף, יש שם את הספר של הרב שמירת שבת כלחתה, יש דבר ראשון טור של חנוך, יש משנה ברורה, אבל אתה רוצה ללמוד קיצור הלכות? אם אתה לא יודע הלכות שבת על בוריים, איך לא תיקשר? לשון הרע, אתה למדת חופץ חיים, אתה יודע מה מותר מה אסור? איך אתה נכשל? כי לא למדת. אתה רוצה לשוב בתשובה, יש רק דרך אחת, תשובה זה דרך תוירו. שהתורה היא זאת שמקרבת. גמרא מסכת יומד הפבב. אומר רבי יצחוק אמר מאמר רובה. משמי דרובה בר מרי. בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם מקנית את חברו בדברים ספק מתפייס מנו, ספק אין מתפייס מנו. ואם תאמר מתפייס מנו, ספק מתפייס בדברים, ספק אינו מתפייס בדברים, אולי רוצה תשלום. אבל הקדוש ברוך הוא עובר אדם עבירה בסתר. מתפייס ממנו בדברים שנאמר קחו עמכם דברים ושובו אל השם. ולא עוד אלא שמחזיק לו טובה שנאמר וכך טוב, ולא עוד אלא שמעלה עליו הכתוב כאילו הקריב פרים שנאמר ונשלמה פרים שפתנו. שמה תאמר פרי חובה, תלמוד לומר הרפה משובתם אוהבים לדבר. פירוש הדבר, תשובה, במה זה? שובה ישראל עד השם אלוקיך. קחו עמכם דברים, מה זה דברים? תוירו, זה נקרא דברים. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין טוב מאוד. אתה יודע למה אומרים את הוידוי לפי סדר האלף בית? כמו שאמרו כאן קודם, אומר היערות דבש, כי ברגע שאתה חוטא אתה פוגע בתורה הקדושה. למה בתורה הקדושה? כי היא קבעה את המצוות, הקדוש ברוך הוא כתב את המצוות. איך נכתבה התורה? אומרים חז"ל בשיר השירים, נגילה ונשמחה בך, בך בישועתך, בך בתורתך, בך בכבד אותיות שבך. אז העולם נברא לפי סדר הזה, לפי סדר האותיות. ברגע שבן אדם חוטא ופוגם בתורה, פוגם בתורה, אומרים לנו רבותיי, סדר הבידוי הוא לפי סדר האלף בית. למה לפי סדר האלף בית? כי החטא היה בפגיעה בתורה, ותורה מסודרת לפי אלף, סדר האלף בית. זה החבט אותיות. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל ללמוד דבר נפלא ביותר. כותבים רבותינו, ובזה בעזרת השם נסביר דבר נפלא, אומר הספר דביר הקודש. בוא תראה גמרא שכבר עמדנו עליה בעבר, אבל עכשיו הגמרא מקבלת תמונה חדשה. הגמרא נמצאת במסכת בבא מציע, דף פי דלת. מספרת הגמרא שרבי יוחנן רחץ בירדן. רבי יוחנן התרחץ בירדן. הוא רואה אחד קופץ מגדה אחת של הירדן לגדה השנייה. בן פורת יוסף, אתם יודעים מה זה? קפיצה כזאת, לא יודע להגיד לכם, 7 מטר, 8 מטר, צ'ק, צ'וק, קופץ, הלוך, חזור, בן פורת יוסף. מסתכל עליו רבי יוחנן ואומר לעבריין הזה, אומר לו, חילך לאורייתא. תשמע, כזה כוח, תשקיע בתורה, תניה ראש ישיבה, כזה כוח. מסתכל עליו הקופץ הזה, ומה הוא אומר לו? יופייך לנשים. תשמע, אתה היופי שלך, חביס בוז. כזה יופי? בחיים לא ראיתי. איזה יופי אתה? חז"ל אומרים שרבי יוחנן היה משופרי מירושלים, כך אומרת הגמרא. היה לו מהיופי של ירושלים של פעם, רבי יוחנן. נו, אומר לו, יופייך לנשים. אומר לו רבי יוחנן, זה מה שמעניין אותך? יש לי אחות יותר יפה ממני. נו, מה זה חשוב למדע של הפרויקט? אם אתה מחליט לחזור בתשובה, נותן לך את אחותי. בן פורת יוסף, אחותי, שרה, נותן לך את אחותי, בראבו. בסדר, אומר, קביל נעליי. הוא לא מכיר את הבחורה, לא יודע מה היא. הוא אומר שהיא יפה, הוא יודע, הוא יפה, רבי יוחנן. אם הוא אומר יותר יפה, אבל אולי היא יפה והיא מחשפה. לא. הרב אמר יפה, אחותו של הרב וחתן של הרב, מוכן? קביל נעליי. אומרת הגמרא, הוא ניסה לקפוץ בחזרה, לא הצליח, שקט נפל בתוך המים. זהו, נגמר, מה קרה? קיבל עצמו עוד תורה. אומרת הגמרא, רבי יוחנן למד איתו, ונעשה?
יש לוקיש, רבי שמעון בן לוקיש הגדול, החברוסה של רבי יוחנן. רבותיי, מהגמרה הזאת, פשוט לפקוד, לפקוד. אני רוצה לשאול פה מישהו, יש לכם אחיות? אה? יש לך אחות? היית מוכן לחתן אותה עם אחד כזה מ... לא. אה? לא, תאר לך מי שלא. לא, אבל אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. איך רבי יוחנן העלה בדעתו שהוא יכול לבוא לאחותו ולהציע לו שידוך? הוא בא לאחותו הביתה, אומר, שרה, מצאתי לך בחור, את רוג עם פיתם, משהו, הדר שבהדר, איך הייתי כותרת, האתרוגים שבכספת, מצאתי לך אחד. מאיפה הוא? מבריסק? לא, מאיפה הוא? מפונביץ'? מאיפה הוא? מצ'יבין? פורת יוסף? לא, מאיפה הוא? אבו כביר. בישיבו של מטו, אנו מתירים להתפלל עם העבריינים, ובישיבה של העבריינים, אחלה בחור, קופץ מצד אחד של הירדן לצד השני. אם אני הייתי אחותו, לא הייתי מדבר איתו יותר. נגמר הסיפור. מה? אני שרה, אחות של רבי יוחנן, אתחתן עם אחד שיש לו פה את כל ארבעת המינים של רבי יהודה בן תמה, קלקנשר, הסקצבי, גיבור כערי, אני, אחי היקר, זה מה שאתה מצמיד לי. ורבי יוחנן לא מצמץ פעמיים, ואמר, אותן את אחותי, והוא בא לאחותו ואומרת, שמעי, יש לי בחור, אם את מתחתנת איתו, אני אומר לך, הוא תנה בישראל, הוא המורה בישראל. אם, מה קרה? מה היה? רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, הוא בא לאחותו, אומר עצמי, כדאי לך, זה יהיה המורה בישראל, המורה. היא לא שואלת שום שאלות, מתחתנת עם ריש לוקיש, מתחתנת איתו. בשביל מה? כדי להחזיר אותו בתשובה. להחזיר אותו בתשובה הופך להיות חברותה של רבי יוחנן. רבותיי, איך הוא נהיה בעל תשובה? שהוא אמר לו, תשמע, אני אקח את אחותי, ומה יהיה? תתחיל לשמור שבת, תשים ציצית, תשים תפילין. מה הוא אמר לו? מה אמר לו רבי יוחנן? קבל עליך תורה, ואתה חוזר בתשובה. הוא לא אמר לו, תתחיל תפילין, שבת, תעשה רק בערב, ואחרי זה בצהריים ככה, ולים תלך ברגל, ותשחק רק עם מתקה אחת. ישר אמר לו, תשובה! תורה ישר, ישר לתורה. למה תורה? אמר רבותיי, אשיבנו אבינו לתורתך. אתה רוצה תשובה? מחר בבוקר אצלי בבית מדרש. לומדים. למה? מה קרה? המאור שבתורה מחזירה למוטב. זה תורה. אשיבנו אבינו, אתה רוצה לחזור בתשובה לתורתך. שם זה תשובה. למה? כי בראתי יצר הרע, בראתי לא תורת תבלין. בראתי את שרה, נתתי פתרון. אתה עובר עבירות, אתה יודע למה? כיוון שאתה לא יודע. אם היית יודע את הלכות, לא היית עובר עבירה. ולכן מה? תשובה למה? תשובה זה ישר לתורה. התורה, אתה יודע מה זה התורה? אומר המדרש, על כל פשעים תכסה אהבה. איזה אהבה? איזה אהבה? על כל פשעים תכסה אהבה, איזה אהבה? אהבת התורה. שהקדוש ברוך הוא בא אליו מי שאומר, ריבונו של עולם, עברתי כך וכך וכך וכך. הנה מחר 11 פעמים אני אגיד, חטאתי, עביתי, כך. אבל אתה בא, אומר לקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך, ריבונו של עולם, שאני חוזר לתורה. השיבנו, אבינו לתורתך, אני מתחיל ללמוד עכשיו. את ההלכות שלא ידעתי, אני הולך ללמוד. אני הולך עכשיו להוסיף בתורה כדי לא להתגבר על היצר הרע. כי בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. ברגע שאחד חוזר בתשובה, אז מה? חוזר לתורה, אומר הקדוש ברוך הוא, ככה? על כל פשעים תכסה אהבה. באהבה של התורה אני מכסה את הכל. רבותיי, זה נקרא תשובה. תשובה, אתה יודע מה זה תשובה? התשובה זה השיבנו אבינו לתורתך, זה תשובה. כשאדם מקבל על עצמו תורה ולומד תורה, כאן נמצאת התשובה. אם ככה בסייעתא דשמיא, נוכל בעזרת השם להבין מה אומר ספר דביר הקודש.
אדם שהוא חויטה ומחתי אסורבים, אומר הרמב״ם, הוא לא יכול לחזור בתשובה. אבל מה? ירובעם בן נבט, נאמר עליו דבר שלא נאמר על אף אחד. מה נאמר על ירובעם בן נבט? אומרים חז"ל, הוא חידש בתורה דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. בואו נקרא את הגמרא. אומר רבי חנינא בר פופה, וירובעם יצא מירושלים, מה זה יצא מירושלים? שיצא מפתקה של ירושלים, וימצא אותו אחיה השילוני הנביא בדרך, והוא מתכסה בסלמה חדשה, ושניהם לבדם בשדה. שואלת הגמרא, מהי בסלמה חדשה? אומר רב נחמן, כסלמה חדשה. מה סלמה חדשה אין בדופי? אף תורתו של ירובעם בן נבט לא היה בדופי. דבר אחר, סלמה חדשה שחידשו דברים שלא שמעתן אוזן מעולם. החידוש תורה של ירובעם בן נבט, אף אחד לא שמע. ככה, תורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו חויטה ומחתיס תורבים, הקדוש ברוך הוא תופס אותו בבגדו, אומר, בוא, אני רוצה להתפייס איתך. למה להתפייס איתך? כי אתה נמצא בתורה. אם אתה נמצא בתורה, יש סיכוי. זה פירוש הדבר השיבנו, אבינו לתורתך. אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו כאן יסוד נפלא. כוח התשובה, עבודת התשובה, עבודת התשובה שלנו, על מה בנויה? בנויה על תורה. לכן פותחים מהשיבנו, אבינו לתורתך, אומר האדמו"ר מקלויזנבורג בשפע חיים. לכן בפיוטים פותחים את ההיכל בפיוטים. למה פותחים בפיוטים את הספר תורה? למה? כי עיקר הפגיעה שפגענו זה או בגלל שלא למדנו והיצר הרע בא, או שלא למדנו ומה קרה? לא ידענו את ההלכות. אז עיקר הפגיעה בזה. כשאמרו לנו רבותינו שתלמיד חכם צריך לדרוש בשבת תשובה, על מה לדרוש? הוא לא אמר לך לדרוש הלכות יום כיפור, זה לא פסח. בפסח ללמוד הלכות הכשרת כלים, לא, תדרוש, על מה? סוכה, תרנגול ברוקולי, מה שאתה רוצה. למה? הלכו לאדמו"ר, ישמע כמינישמור, אמר, תשאלו שאלות, 110 שאלות, בשביל מה? הוא רצה להכניס אותם לאווירה של תורה, למה? שבת תשובה, איך חוזרים בתשובה? תוירו! חוזרים בתשובה על ידי תורה, כשבן אדם לומד תורה ועוסק בתורה, זה המאור שמחזירה למותיו. אם ככה בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן פשט נפלא. התשובה מבוססת על מה? התשובה מבוססת על פי סדר האלף-בית. מה סדר האלף-בית? סדר האלף-בית מבוסס כי בכ"ב אותיות של תורה, התורה ניתנה בכ"ב אותיות. אם ככה, אנחנו נמצאים כבר שעות ספורות ליום הכיפורים. כל אחד ואחד יודע מה שבליבו. כל אחד יודע כמה חטאים רחמנא ליצלן יש לו. אבל הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר לנו חז"ל, על כל פשעים תכסה אהבה. אהבה שאוהב הקדוש ברוך הוא את התורה. ברגע שבן אדם, הקבלה שלו, ריבונו של עולם, אני מקבל על עצמי. תורה, זה הזכות שלו. הזכרנו את זה למשלוחר שיעור לפני ראש השנה. אמרנו, דוד המלך אומר, אפילו אם תקום עליי מלחמה, אם תחנה עליי מחנה. מי זה המחנה? סמכמם וחילותיו. יבוא סמכמם עם חבילות של עבירות. בקרוב עליי מרעים לאכול את בשרי. הוא בא לאכול אותי. מה הוא אומר? יש לי עבודה זרה, יש לו שפיכות דמים, יש לו גילה רעית, יש לו חילות שבת. אומר דוד המלך, אני לא מפחד מכלום. כלום! למה אתה לא מפחד? בזאת אני בוטח. מה אתה בוטח? מה יש בזאת? אומר המדרש, בזאת יבוא אהרון אל הקודש. במה הוא בא? אומרים חז"ל, בזאת שנאמר, זאת התורה אשר שם משה בני ישראל. אומר דוד המלך, לא מפחד מכלום! מכלום אני לא מפחד. למה לא מפחד מכלום? כי יש לי תורה. התורה על כל פשעים תכסה אהבה. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, רצית לשאול משהו? איך תביא תורה, איך זה יכול להיות שהוא חותר מחתיא? השאלה זה... שאלה של הגאון מווילנה. הגאון מווילנה שואל ומסביר שתורה מגינה על האדם כשהוא לומד לשמה. כשבן אדם לומד תורה ליוהרה, אז זה לא שווה כל התורה שלו. כי התורה נקראת בשם גשם, נכון? אומר הגאון מווילנה, אם הגשם יורד על תפוזים, אז הוא מצמיח תפוזים. אם הגשם יורד על סברס, אז זה מצמיח סברס. אם זה יורד על קקטוס, זה מצמיח קקטוס. ולכן, אם האדם רקום, והוא לא מתכוון ללמוד תורה כדי שהתורה תחזיר אותו, אז גודל סברס החוצה. אם הוא גדל, גודל ענבים, יש ענבים, אבל אם הבן אדם הוא קקטוס, לכן זה גודל. אז באותו רגע שהוא גדל וחיפש להתייהר, זאת הייתה הסיבה. טוב, מה? מה? זה שיעור בפני עצמו. פעם אני אדבר על וידויים, אני אסביר את זה.
שאלה מאוד יפה, בעזרת השם מדבר על זה. טוב, מה שנוגע אלינו, אנחנו נמצאים ברוך השם בכניסת יום הכיפורים. אמרנו, השיבנו אבינו לתורתך. אנחנו צריכים לצאת מהשיעור הזה, כל אחד מחוזק. בשבוע הבא אין שיעור, שבוע הבא זה סוכות, אין שיעור. השיעור הבא בעזרת השם מתקיים במוצאי שמחת תורה. מוצאי שמחת תורה, כמדומני קצת יותר מאוחר בתשע, כי בין 8-9 יש פה שיעור של דף היומי, אז השיעור בעזרת השם מתקיים במוצאי שמחת תורה, מיד ילכו מחיל אל חיל, אנחנו בעזרת השם, איך שגומרים שמחת תורה, כתוב שאומרים חתן תורה, חתן שרוצה חתן תורה, צריך לראות תקלה קודם, אז בעזרת השם, אחרי שיש חתן תורה, מיד נראה תקלה, נתחיל ללמוד ספר בראשית, לכן בעזרת השם, בשעה שאנחנו חוזרים בתשובה, כל אחד ואחד רוצה להוסיף ולזכות לתשובה, אומרים לנו חז"ל, השיבנו אבינו לתורתך, תוספת שאדם מוסיף עוד שעה בלימוד תורה, עוד רבע שעה ביום, כל זה נותן זכויות ליום הדין. יזכנו הקדוש ברוך הוא שכולנו ניחתם לשנה טובה, לבריאות איתנה, לפרנסה בשפע, לשמחות, ובעזרת השם השנה נזכה כולנו לראות פני משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. עכשיו רבותיי, מי שרוצה תחלק פה את הדפים. הדפים נמצאים פה, מי שרוצה תחלק את זה. תודה. תודה. תודה.